התשובה הזאת הכל יכול להיות. אתם יודעים מה זה קורונה? אני יודע. אתה יודע, מה אתה יודע? הקורונה היא עושה לנו מחלה והיא יכולה לעשות לנו MR וזה גם יכול לכאוב לנו בכל הגוף. וואו, מישהו עוד רוצה לענות מה זה קורונה? בבקשה. קורונה זה וירוס. זה וירוס, יפה מאוד. זה חיידק שזה מעביר מחלות. שהוא מעביר מחלות, יפה מאוד. אתם גם רוצות להגיד? מה זה קורונה? זה מחלה. זה מחלה, יפה מאוד. כן, די? מה זה קורונה? אתם יודעים מאיפה הגיעה הקורונה? אני. כן, בבקשה. מסין. מסין? כי מסין אכל את הלף מקולקל. אה, אכל את הלף מקולקל. מי אוכל את הלף? מישהו רוצה להראות לי איך נראית הקורונה? כן, בבקשה לי, איך נראית? זה עיגול עם עוד כמה עיגולים מסביב. הוא בירוק. אה, הוא בירוק. באיזה גודל? פיצקי. ויש לו רגליים ירוקים וגם הפנים שלו ירוקים. אה, וואו, ממש ירוק. וכל הגוף שלו יש ירוק. באמת? כן. אה. קורונה הוא קטן מאוד ויש לו שתי עיגולים, ארבע עיגולים והרבה ירוקים. הירוק הזה, כן, ממש. וגם הנעליים שלו ירוקים. יש לו נעליים? אין לו. בטח קרה בנעלי אמנו. הם בטח לא עושים לה ככה? אז הם עושים לה ככה? לא, בטח לא. אז מה עושים לה? יש להם נעליים סיניות. סיניות, לא סיניות, סינים. סינים, נעלי סינים. איך הם אוכלים? איך הוא אוכל הקורונה עם נקלות סינים? לא. אתם יודעים מה זה? מה זה סגר? אני יודע. כן, מה זה סגר? סגר זה בגלל הקורונה שעושה סגר. אבל מה זה הסגר? מישהו יכול להגיד? אני יודע מה זה הקורונה. לא, הקורונה שאלנו, עכשיו אנחנו שואלים מה זה סגר. כן? סגר זה הקורונה. סגר זה הקורונה. מישהו עוד יש לו רעיון מה זה סגר? סגר זה שכל הקיבוץ צריך להישאר בבית. יש משהו טוב שהיא עשתה? שאתם רואים שהיא עשתה לכם? שזה טוב לכם איתם? לא, היא לא עשתה לנו משהו טוב בכלל. בכלל? שום דבר? בכלל. בכלל, כאילו, זה רק רע היא עשתה הקורונה? באמת? כן, את חושבת? הקורונה החזירה לי את מיני במיקי לטלוויזיה. כי שם לך את הערוץ מחדש? כן. אז הנה, זה משהו טוב. אם הייתם פוגשים את הקורונה, מה הייתם אומרים לה? מישהו רוצה להגיד לה משהו? תחשוב. קישטה. קישטה! עופו מכאן. מה? המסכה הזאת, כאילו, איך שמים אותה? ככה, באוזן, ושמים אותה באוזן, ככה? כן, לא, גם את השני. גם את השני? ושמים בפה? לא. אבל איך אני אנשום אם אני אשים את זה על הפה ועל האף? אז אני אנשום דרך המסכה. בואו נראה, אני לא צריך לשפיים לזה. אתה עושה את הסעד. ככה? ככה? כן. וזה פה? כן. אני נראה כמו שודד. אתה שודד. אני שודד? לא. אז אני אשים את זה על העין. ככה. אתם מתארים לגן? כן. כן? והיינו לבד בבית, הרבה זמן בבית התגעגענו מאוד לגן. באמת? כן, באמת. למי התגעגעתם בגן? אני התגעגעתי לכל הילדים והגננות. כן? מי את? אני התגעגעתי
התגעגעתי לוורן ולקרן. כן, לגננות שלך? כן. אני התגעגעתי בסגר הראשון על כל הגננות והילדים. באמת? אחרי הקורונה נחזור לחיים שהיו פעם. באמת? נחזור למה שעשינו, היינו פעם? מה זה החיים שהיינו פעם? מה זה למשל? אני יודע. כן. החיים זה שאנחנו שהיינו בחיים אז אנחנו פשוט לא ילדים. שאנחנו גדלים? כן. הבנתי, נכון, זה חלק מהחיים. טוב, אני רואה שאתם התגעגעתם מאוד אחת לשנייה, נכון? התגעגעתם לזה כי זה לא נעים לראות גן סגור, נכון? זה לא נעים לראות גן סגור. זה שיר. זה לא נעים לראות גן סגור. מה הייתם רוצים לבקש מראש הממשלה? אוכל! אני מודה לכם מאוד שהצטרפתם אלינו ושעניתם על כל השאלות בצורה חד משמעית, ברורה, בלי שום השגות או בעיות. הייתם פשוט, אנחנו נפנה אליכם בכל הבעיות שיש לנו בקיבוץ, אנחנו נפנה אליכם, בסדר? אתם תענו לנו על כל הבעיות? עכשיו פונקים. קורונה שלי. זה היה. אתם רוצים לישון?